נשבר ממתנחלים שמחזיקים חצי מהתקציב של המדינה הזאת. גם המטורפים ששורפים עצי זית ומרביצים לרועי צאן, וגם אלה שסתם יושבים שם בשביל עצמות קרקע עלק. נשבר מפוליטיקאים שמעדיפים את קריית ארבע על קריית ביאליק. ביאליק היו פה קודם וביאליק יהיו פה גם אחר כך. נשבר מדוסים שלא עובדים, רק לומדים תורה. נראה אותם גומרים את החודש מהמשכורת שלי, או יותר טוב, נראה אותי מקבל משכורת מהמדינה כי אני לומד פילוסופיה. נשבר מפועלים שתכף יהיו מובטלים, שמצביעים כל פעם לימין שלא משתין עליהם ועוזר רק לטייקונים. נשבר מטייקונים שחושבים שכל המדינה שלהם, ומהפוליטיקאים שעוזרים להם לחלק פה את העוגה עד שלא יישאר לנו שום דבר חוץ מפירורים. נשבר ממורלים שהצבא זה כל מה שיש להם. עכשיו אתם מציקים לערבים ומעלים ליוטיוב, אחר כך תשארו בקבע, תחכו לפנסיה השמנה שלכם, אחר כך תהפכו לביטחוניסטים רואי שחורות שרק מפנטזים כל הזמן על התקיפה הבאה, מקבלים זיקפה כל פעם שחושבים לחיל האוויר. לפעמים נראה לי שלא אכפת לכם אם אנחנו נתקוף את איראן או איראן תתקוף אותנו, העיקר שמישהו יתקוף משהו. נשבר מנדלניסטים ויזמים שבונים לי את כל השכונות המכוערות האלה על הראש, שמוכרים כל חלקה פתוחה בארץ בשביל איזה קניון, שלוקחים לי את הים. מה כבר יש לי חוץ מהים? נשבר מתל אביביות שלא אכפת להם כמה עולה קוטג' כי אוכלות רק טופו. נשבר מאנשי פריפריה שרק מחכים שיפלו טילים על תל אביב, שלא מבינים שכדי שהילדים שלהם יפסיקו לחטוף טראומה מצבע אדום, הם צריכים לעשות סוויץ'. בשנה הבאה כשצה"ל שוב יצא לטחון את האויב ואת הילדים של האויב, אתם שוב תהיו במקלטים, וגם שנה אחר כך וגם שנה אחר כך. נשבר מרבנים עם מוח מלוכלך שמחרימים בדלתות קטנות ומכנסיים קצרים, ושמוכרים לחלשים קמעות ולחשים בשביל כסף. נשבר מימנים חולי נפש מחרחרי מלחמה שונאי חיים שרק מחכים שיש פה תוצאת, שיעוקו פה טילים, פצצות גרעיניות, שהכל ילך, שיהיה חרם בינלאומי, שיסגרו את שדה התעופה וכולנו נשב ונתבשל במיץ לעצמנו עד שנתפוצץ.